ממש יום איחוד מה שקורה פה. ישבנו לאכול פה בעזריאל. נכנסנו עכשיו לרכבת. ואתה נותן לי ככה לחייך לאנשים? זה מגעיל וזה גם רטוב איך כל הרוק שלך, אני מרגישה אותו. תקבלי למושג, אני הולך לכם, קצת תופעה. לי שי נפרדנו, הוא הלך לבית שלו. תנחשו איפה אני. עכשיו הגעתי לנועה. הגענו עכשיו לחתונה. ואילה! אני חשב שמטיול סקי נהפוך להיות כזאת חבורה אוהבת. הנה אח שלך את זה. אומייגאד, מישהו תפס לי את הטוסיק. המקנה שלך לא תפסו את הטוסיק. תלכי, מישהו הזמין אותך לכאן. מתן ונועה הכירו בטיול, וכל הטיול סיפור אהבה התפתח, וזה משהו שלא נכנס לבלוגי. עכשיו שזה רשמי, אנחנו שמחים להגיד הם ביחד. מזל טוב לניסים. יופי נועה, זה מגיע לו. בדיוק אני הייתי בשירותים ולא שטפתי ידיים. איזה כיף לך. יואו, אנחנו חייבים לעשות את המפגשים הללו יותר. אמא ואבא. חזרנו מהאירוע. המהממת מהרח הזאתי, צעה פה במיטה.